השחקנים שאלו ממני יצר עזב, אני חדש עכשיו, אני בסך הכל רוצה אמת. כשברחתי את הפורט בבית אמרו אני מדבר עצמי, הרב מברכי, מה רוצים מחיי, אני רוצה לחזור אל עמי. אז החלטתי לא רואה אף אחד, הכל יפה פה והכל נחמד, השם הוא אלוהי, אז רד מעל חיי, אני חזרתי אל השם לעד. התלבשתי שאלו אם לא חם, עניתי חם בגיהנם יותר, רוצים שארד מעולם החרד, הם לא קלטו עוד שאני חוזר. תעוררו כולם, נגמר הסרט, אני חזרתי הכי טוב משם, זה עולם אמיתי, התורה איתי, אני חזרתי אל מורה עולם. אז החלטתי לא רואה אף אחד, הכל יפה פה והכל נחמד, השם הוא אלוהי, עברת מאל חיי, אני חזרתי אל השם לעד. במציאות זה לא בדיוק נראה כך, דעתי אם יש הרבה הצלחה, אפשר גם ללמוד ואפשר לעבוד, אבל השם תמיד אוהב אותך. אז החלטתי לא רואה אף אחד, אבל פה מהכל נחמד, השם הוא אלוהי, עזרל מאל חיי, אני חזרתי אל השם לעד. כן, החלטתי לא רואה אף אחד, הכל יפה פה והכל נחמד, השם הוא אלוהי, עזרת מעל חיי, אני חזרתי אל השם לעד. חזרתי אל השם לעד, אני חזרתי אל השם.